שלום כולם, פסח שמח שוב. איזה ירח יפה היה לנו אתמול בלילה, אני ממש מקווה שאני הייתי מספיק שמח בשביל לצפות בו מאיזה חוף. כפי שאתם ודאי יודעות ויודעים, התחזיות האלה מוקלטות מראש. כלומר, אני בעצם מקליט את התחזית הזאת עכשיו חודש לפני הזמן. בזמן שהיא משודרת, אני כנראה באיזשהו חוף בפיליפינים, ואני מאוד מקווה שאני הייתי מספיק חכם בשביל לצאת החוצה ולצפות בירח המלא הנהדר שהיה לנו אתמול בלילה. אז אני מקווה שאתם נהנים ונהנות בפסח שלכם. לעומת היום של אתמול, שהיה מאוד אינטנסיבי באנרגיות שלו, היינו צריכים ככה לאסוף את עצמנו ולעבור דרכו מכילים וחזקים, היום הוא יום של כיף. היום הוא יום נעים. היום הוא יום לשים את הרגל על רגל ולהנות. הירח עדיין בעקרב, אז יש שם עדיין משהו אינטנסיבי, אנחנו צריכים להיזהר לא ללחוץ על נקודות רגישות וכאלה. אבל יש כבר משושה ליופיטר על הבוקר, משושה לפלוטו בצהריים, משולש לזנב, משולש לראש, משושה לראש בערב, וגם משולש לחירון בלילה. הדבר היחידי שאנחנו צריכים לשים אליו לב היום זה קצת במערכות יחסים. אנחנו צריכים לנקות משם דפוסים התנהגותיים שהם לא לעניין. קצת לעשות שדרוג באיך שאנחנו מתנהגים במקום הזה. וזה גם מתאים כי ונוס בטלה נמצאת על אורנוס. זה זמן לשדרוג, התחדשות ושינוי במערכות היחסים שלנו. שכולנו נהנה מהיום הזה. שיהיה יום חיובי וכיפי. ותודה שהקשבתם. יאללה, להתראות.